יחד נאיר את העולם, כתבה ריקי זקן. אתה האור שלי, אני האור שלך, יחד נאיר את העולם בשמחה. ואם יגיע לו רגע חשוך של היסוס, מין רגע כזה של בלבול וחיפוש, אם יגיע רגע של גישוש באפלה, רגע של בעלה, תמצא את אורי ואני אמצא את אורך, יחד נאיר את העולם בשמחה. אם יגיע רגע של חולשה, תחזק אותי ואני אחזק אותך. אולי עכשיו אין לך חשק שיגיע הסתיו, אולי אצלך הרגע מבולבל ושחור, אז תשמע חביבי, כדאי שתדליק את האור. היום זה אתה, מחר זה אני, בואו נאיר את החושך אחד לשני. עולם של אור וחושך, כתבה ריקי זקן. בעולם שלי יש אור וחושך, ככה זה בעולם, האור בחושך נלחם, עד שהחושך תם ונעלם, ואז החושך שוב חוזר, החושך לא מוותר. החושך בא ומראה לכולם שגם לו יש מקום בעולם. והוא חושך גדול, יש לו דברים גדולים לספר, והוא חושך אלוף, הוא שם במקום, הוא מסדר. חושך נחמד מגיע ברגע קר, לפעמים הוא גם שר, החושך לא מיותר. והוא יודע להסביר בשקט כל דבר. אם תשאל או לא תשאל, לחושך לא חשוב בכלל. הוא מגיע, יורד לאט, ותמיד האור מגרש אותו בבת אחת. החושך הוא ידיד, כתבה ריקי זקן. החושך הוא ידיד שבא לבקר. החושך הוא ידיד, תמיד הוא הולך וחוזר. החושך בא, שר לו בלט,
ונעלם את את. החושך מביא עם השקט, עם האור שעולה, הדממה מתפוגגת. הוא מגיע, הוא מחשיך, וכאשר האור עולה, לדרכו הוא ממשיך. כאשר חושך מגיע לבקר, בחדר הוא מבקש להסתתר, עד שהאור חוזר. והוא קריר, הוא מסחרר, הוא מנסה להפחיד, אבל אני לא פוחד, כי החושך ידיד. מרגע של חושך אינני נבהל, האור יעלה והחושך יחדל. האור חוזר תמיד והחושך הוא ידיד. בליבי ארון, כתבה ריקי זקן. אולי כל מה שאומרים עליי זה נכון, גאון או לא גאון, לא אכפת, כאשר בליבי ארון. כשאני שקט אומרים הוא שקט מדי, כשאני מרעיש אומרים הוא רועש מדי. מספיק ודי, זה לא נכון, בליבי ארון. מי יהיה אמיץ ויגש אליי ראשון, כאשר בליבי ארון. ואזמין גם את מי אשר פוחד להתקרב, לשמוע שיש לי רון בלב. היום זה היום, כתבה ריקי זקן. היום זה היום מכבד להיות טובים יותר, היום זה יום טוב להשתפר. היום בחוץ מהיר, היום מתאים לשיר, ללמוד עוד דבר ולשמור עליו מכל משמר. היום זה היום להיות מאושר, היום ולא מחר. היום אפשר להגשים כל דבר, להמשיך לנסות, כי היום הוא יום של הצלחות, לא יותר ולא פחות. היום זה היום להיות בוגר, היום זה יום טוב לדבר. היום טוב להיות חבר, היום זה היום ולא אחר. נקודות אור, כתבה ריקי זקן.
נקודות של אור הן נקודות חזקות. הן יודעות לגרש את החושך, לגרש את הקור. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור כל חבר, הן עוזרות להתגבר. על כל מעשה טוב, עוד נקודה של אור נשלחת, יפה ובלתי נשכחת. על כל שיר וציור, הבאים מן הלב, נקודה של אור יורדת, מוסיפה אור אוהב. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן המנצחות. עם כל שיח נעים, עם כל ריקוד נחמד, באות נקודות של אור אל כל אחד. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור. יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני. יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזה נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול.